בוקר טוב, הנה השבת פרק ב', פסקה ר' ד'. יש פסקה ארוכה ופילוסופית. תניא, דבר רבי ישמעאל, כי יפול הנופל ממנו. המילה ממנו פעם שנייה היא טעות דפוס. בגמרא שלנו זה מופיע עם סוגריים עגולים. ראוי זה ליפול מששת ימי בראשית. שהרי לא נפל, והכתוב כראו נופל, אלא שבגלגלים זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חייב. מה בעצם כתוב פה? כי יפול הנופל ממנו. מה זה כי יפול הנופל? כי יפול, איך הייתי כותב? כי יפול האדם, כן, כי יפול האדם ממנו. כי יפול הנופל, מה ששואל לפני שהוא נפל, כבר נקרא נופל. כבר היה ראוי ליפול מששת ימי בראשית. אז למה זה שעכשיו לא שם מעקה, למה הוא חייב? כי מגלגלים זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חייב. הגמרא הזאת מאוד מוכרת, אבל היא מאוד מאוד קשה להבנה. למה היא קשה להבנה? תגידו אתם, איזה שאלה פילוסופית עולה וצפה לענייננו? בחירה חופשית. בחירה חופשית, נכון מאוד. ולא רק עניין של בחירה חופשית, בעצם, מה כתוב פה? האם בכלל יש ידיעה אלוקית, כן? כבר הבן אדם הזה היה ראוי ליפול מששת ימי בראשית. והוא היה יכול למנוע את זה הבן אדם הזה או לא? קודם כל, למה הוא היה ראוי ליפול מששת ימי בראשית? נתחיל ככה. מה הוא השם? שהוא רק נברא, עוד אפילו לפני שהוא נולד כבר היה ראוי ליפול. אבל בסדר, נניח השם החליט שהוא צריך ליפול. האם האדם היה יכול למנוע את הנפילה שלו, או שלא היה יכול למנוע את הנפילה שלו? מה אתה אומר? עמוד 172. יש אפשרות להתערב בטבע, בהחלטות האלוקיות, או אי אפשר להתערב? נראה שבבחירה הראשונית היה לכל אחד את ההזדמנות, ואז אחר כך כבר בדרך שאדם רוצה ללך מוליכים אותו. אז מה, אבל כתוב שראוי ליפול מששת ימי בראשית. עוד לפני בריאת העולם, לפני שבן אדם נולד, הוא היה ראוי ליפול, אז לכאורה אי אפשר למנוע את זה. אומרים לך, סך הכל מגלגלים זכות על ידי חובה, השאלה מי יפיל אותו, והאדם לכאורה משהו שהיה צריך ליפול, זה מה שכתוב פה בגמרא. המהר"ל בנצח מדבר על זה, שבעצם סומך השם לכל הנופלים, הקדוש ברוך הוא מחזיק את האדם, כי האדם בטבעו מוכן אל הנפילה. לא הבנתי מה אתה אומר עוד פעם. להפיק את הנפילה. לא, נפילה רוחנית. האדם מוכן לנפילה רוחנית. אבל בוא לא, זה לא נפילה רוחנית עכשיו, אנחנו פה מדברים על נפילה מהגג, והאדם עמד על הגג ונפל מהגג, עבר תאונת דרכים, נפצע לו עלינו בכל מיני אירועים. האם היה יכול למנוע את זה או לא? פה כתוב שאין מה לעשות, ככה היה צריך להיות, לא יכול היה להתערב, לכאורה, זה היה פשט. מצד שני, ומה? השאלה רק הייתה מי יפיל אותו, אז אתה יכול מה, אני אדאג לזה שמי שחייב הוא זה שיפיל אותו. אבל, מצד שני, הרי כל ההלכה הזאת אומרת, תשים מעקה. אפשר גם לשבת את זה, תשים מעקה לגגיך, מה שעושים תשים מעקה. אם כולם היו שמים מעקות, הנופל לא היה נופל. זאת אומרת, אפשר להתערב בחוקי הטבע. בחוקי האלוקות, חוקי הבריאה, לא יודע מה. אז מה, וחוץ מזה, כל היסוד של בחירה חופשית, הוא אומר שאדם יכול לעשות דברים. אז כל הסוגיה הזאת היא בעצם סוגיה של ידיעת האלוקים והכרח ובחירה חופשית. עכשיו, אף אחד לא מתאר ומצפה שבפסקה אחת אנחנו, אומנם ארוכה קצת, אבל זה לא נקרא פסקה ארוכה. אז פה לפתור את כל בעיות הבחירה החופשית, אבל משהו, ניגע קצת. הולך? איקונו, פסקה ר' ד' רד, זה קשור לכל הנופל. אז אומר הרב כך, ההתבוננות בסדרי המעשים הנהוגים בעולם מביאה את החושב לידי שאלה. עם השתלשלות של כל המון העלילות הנהוגות בחברה האנושית, אינן גם כן כרוכות בטבעות של הכרחים מסיבות ומסובבים התכופים ורודפים זה אחר זה? או שיש מקום גם כן למעמד החופשי של הרצון האנושי כמו שהוא מתראה לפנינו לכונן מעשים באין סיבות קשורות ומכריחות? האם הכל קשור אחד לשלשלאות וטבעות, סיבה מסובב, אפקט הפרפר הנודע והכל מוכרע מראש, או שזה כמו שנראה לנו פה כבר הנחת יסוד שלנו לפחות נראה שיש לנו יכולות להתערב בטבע. אז זאת השאלה שעולה לבן אדם.
זה כל מיני פסיכולוגים בזמנו, כמו בזה, כן. שבן אדם נולד עם תחומות מסוימות ברקע מסוים, בסביבה מסוימת והכל, אז זה מכריח אותו בעצם סוג שאלה. נכון, אבל אנחנו מדברים אפילו מעבר לתמונות הנפשיות, סתם, המציאות, יהיה לו פרנסה, לא יהיה לו פרנסה, יתקבל לישיבה, לא יתקבל לישיבה, מי תהיה אשתו, ואיזה בית הוא יגור, הכל מוכרח, או שיש אפשרות לעשות משהו. עכשיו, חייבים לומר לכאורה שיש אפשרות לעשות משהו, כי אם אפשר לעשות משהו, אז מה אנחנו עושים פה? אבל מצד שני, אם אנחנו אומרים שאפשר לעשות פה משהו, אז איפה הקדוש ברוך הוא בתוך התמונה, אוקיי? מה באמינה שלא יוכל לעשות משהו? כי קודם כל יש שיטה כזאת, ידוע, הכל מכתוב, נכון? זה גם בראשונים אני חושב. האסלאמי. גם בראשונים נראה לי. הראשונים שלנו או הראשונים שלנו? שלנו. נכון, רבי חסדאי בן קרקש, זה הרב יעלה להגיד אותי. שמה? רבי חסדאי בן קרקש, אני חושב, כותב משהו בסגנון שאין יותר מדי בחירה. מצמצם את הבחירה למשהו מאוד מאוד מינימליסטי. בסדר, אבל זה שיש בחירה זה יסוד הווייתנו ויסוד התורתנו, והרמב"ם הוא מעריך בזה הרבה מאוד להסביר, אני חושב שגם כולם ידעו לו, שברור שיש לבן אדם יכולת להתערב בטבע. השאלה מה הייתה אבא אמינא? מה הייתה אבא אמינא? אבא אמינא... זה עוד לפני האסלאם. אמות הקלאמין ומה שהמזרחי שמתייחס אליהם. זה אסלאם בעצם. סוג של... כן, בהתחלה. אז כל אלה בעצם מה אומרים? הקדוש ברוך הוא מכריח, הכל סיבה מסובב, והקדוש ברוך הוא שולט פה וקבע חוקים ואי אפשר להתערב בהם. זה בעצם מה שהגמרא אומרת. ראוי זה ליפול מששת ימי בראשית. אף שלפי הנראה, יסוד הבחירה הוא בנוי על החופש הגמור של הרצון האנושי. ככה מסתכלים, אדם חושב מה שהוא רוצה. מכל מקום, אין זה מכריע את כללות השאלה. מפני שאפילו אם הדברים מגיעים להכרחים של סיבות, מכל מקום, אין זה מונע משום שאיפה של השתדלות לשכלל את החיים ולהסיר מהם כל מעיק ומזיק. בעצם מה שהרקות להסביר פה, שאין שום סתירה. התשובה היא די פשוטה פה, מה שכתובה פה, הרקות לא המציא את התשובה הזאת, אבל מה שהוא מנסח כאן, יש השתלשלות של סיבות. העולם בנוי מסיבה מסובב. אם אתה לא תתערב ולא תעשה כלום, העולם ילך לפי ההכרח שנקבע מששת ימי בראשית. אלא מה? ניתן לך את היכולת להתערב ולשנות משהו במערכת. בסדר? זאת אומרת, יפול הנופל, ראוי ליפול מששת ימי בראשית, אם לא תעשי מעקה. כי בדרך כלל מי שהולך על שפת הגג ואין שם מעקה, והוא בגובה 3 קומות, אז הוא נופל, שובר את הראש ומת. אבל אם בן אדם יתערב ושם מעקה, אז הוא גורם לו לא ליפול. ראוי הנופל ליפול אם לא נתערב ולא נעשה דברים שלא יפילו אותו. זה בעצם פחות או יותר תהיה התשובה. אבל הרב מדבר פה על רצון ועל השתדלות, נכון, לא על באמת אפקט מעשי במציאות לפעמים. יכול להיות שיש דברים שבאמת מגיעים להכרחים של סיבות. אפילו אם הדברים שמגיעים להכרחים, הוא לא יכול לשנות. מקום של רצון והשתדלות, זה לא... בסדר, הכוונה שעם רצון והשתדלות, אתה יכול לסלק את המעיק מהמזיק. איך? תעשי מעקה, נלחם, אין מה לעשות, נכפה עלינו ככה, לא, יש לך אפשרות לשנות, אוקיי? אז זה סותר את זה. זה לא סותר, אם לא, יש, הכלל נקבע, יש הכרח ואין הכרח. יש הכרח, ההכרח קובע שזה חוקי הטבע. חוקי הטבע או חוקים שהקדוש הוא חקק, הוא החליט שזה יהיה כך וכך. אבל הוא נתן אפשרות לבן אדם להתערב ולשנות, יש מה שנקרא ברירת מחדל. אוקיי, זה המשפט המפתח. יש ברירת מחדל, כמו ברא, ברירת מחדל, ראוי ליפול מששת ימי בראשית. אלא אם כן, הוא ישתדל ויתערב וישנה את רוע הגזירה, בין אם זה בהשתדלות מעשית, תכף נראה, ובין אם זה השתדלות רוחנית, הוא יעשה תשובה, הוא יעשה ככה וככה. אין מזל לישראל, נכון? ככה כתוב בגמרא, אין מזל לישראל. למה אין מזל לישראל? לכל האומות יש מזל. פעם, כן, המזלות, מה זה המזלות? הכל תלוי בכוכב, ברור, בדיוק במסלול שלו והכל. לישראל אין מזל, למה אין להם מזל? לא שהם חסרי מזל כאלה והכל הולך להם, שום דבר לא הולך. הכוונה שמעל המזל הם יכולים לשנות את חוקי הטבע. יכולים בתפילה, בהשתדלות, בכל מיני מעשים. יכולים לשנות את המזלות, חוקי הטבע. בואו נראה את זה כתוב פה בפנים לדעתי. וכשם שאין ההכרח מונע שום השתדלות של תיקון חברותי וחומרי.
שום השתדלות, שום דבר, ההכרח לא מונע שום השתדלות. מה זאת אומרת? שיש הכרח מצד אחד, אבל כל השתדלות יכולה לשנות את הבעיות החברתיות, החומריות. שום דבר אתה לא יכול להגיד, הכל ככה זה ונגזר עלינו. כן, איננו מונע, אותו ההכרח לא מונע גם כן לכל ההשתדלות של תיקונים מוסריים ואלוהיים. גם בחלק הרוחני והמוסרי, אז גם לזה לא תגיד, טוב, נגזר עליי להיות בעל מידות, בעל גאווה. מה אני אעשה? ראוי אני משש שווה בראשית להיות בעל גאווה. מה אני יכול לעשות? מה אתה רוצה בחיי? לא. נכון, אתה נולדת משפחה של גאוותנים, שמו אותך בצפון משהו, וגדלת שמה, וככה אתה זה. אבל זה לא אומר שאתה לא יכול לשנות את ה... משפט כזה בספרות הזה, זה חזק ממני. חזק ממני. יש רב צדוק כזה מפורסם, שהאדם שחטא, אחרי שהוא חטא, אז הוא יכול להגיד, טוב, מה לעשות, השם כאילו, זה היה גדול ממני, כמו שעל שמשון, אני מסביר על שמשון, אבל שם הוא מסביר את זה אחרי החטא. אחרי החטא, אדם יכול להגיד למפריע, יכול להיות שראוי היה זה לחטא, אבל לפני החטא לא, אסור לו להגיד את זה, גם לפי רב צדוק. זה הרבה זה קשה, כאילו תפיסה, ראשונים הרבה פעמים אני אומר, זה... אתה פוגעים בטבע, אתה כאילו נלחם נגד עצמך, אתה משהו מסוים, למה אתה... זה כל העניין הוא שאתה נוצרת בשביל לשנות. שמו אותך פה בעולם בשביל לשנות ולהתקדם. הוא אמר, אתה מתחיל מנקודה א', אני רוצה שתגיע לנקודות יותר גבוהות, אז תילחם. נגד כל התפיסה המערבית שלנו, קבלו אותי כמו שאני, זה בדיוק עבור. ממש בדיוק זה כאן, נכון. לא רק קבלו אותי, קבלו את האומה הזאת, זה מה שהם רוצים, מה אתם רוצים? אתה רוצה לשנות אותם? מה לעשות? אז צריך להכיל אותם ולתת להם מה שזה, רק שירצחו קצת פחות ויותר בעדינות. אבל זה לא. טוב, בסדר, אז בוא נראה שוב. אני רוצה לקרוא לכל המשפט ברצף. וכשם שאין ההכרח מונע שום השתדלות של תיקון חברותי וחומרי, כן איננו מונע גם כן לכל ההשתדלות של תיקונים מוסריים ואלוהיים. וכשם שהמתרפא, לדעתי צריך להגיד פה מתרפא עם ה', לשון רפיון, כשם שהמתרפא או ההורס דרכי החיים, שתיקון החברתי הוא פועל רע לעצמו ולכלל, כן העושה רע במובן היותר נעלה ויותר כולל ונצחי, וכן היפוך במערכת הטוב. מה בעצם הוא אמר? מי שהוא מתרפא בעניין הצדק החברתי, או שהוא הורס את דרכי החיים, שורף רחובות, הורס את המדינה, הורס את הכל, ואת התיקון החברתי הורס את הדמוקרטיה, הורס את הממשלה, למה כדאית, לכל אחד יבין איך שהוא מבין, אוקיי? אז הוא פועל רע לעצמו, ולכלל הוא הורס את כולם. אפשר להרוס, ולכאורה, כשם שאי אפשר לתקן, גם מי שהולך על שיטת ההכרח, אז לא רק שאי אפשר לתקן, גם אי אפשר להרוס. כי העולם אמור ככה להיות הרוס. אבל ברור שאפשר להרוס, אפשר להרוס את הצדק החברתי, ואז הוא הורס לעצמו והורס לכלל. וכן העושה רע במובן היותר נעלה. מה הרע היותר נעלה? הרע היותר נעלה זה הרעיון הרוחני, שהורס את המוסר, הורס את העולם המצוות, זה העולם הנצחי. וכן היפוך, מערכת הטוב. בקיצור, אפשר להשפיע במערכת החברתית, החומרית, וכד וחומר שאפשר להשפיע במערכת הרוחנית על עצמו ועל הכלל. ההכרח זה כאילו הברירת מחדל? כן. על כן, אין מעמד השאלה נוגע למעשה כלל. כי למעשה התשובה, ברור שאפשר לשנות. ולא לדעת האמיתות האלוקית של השכר והעונש הנמשכים מדרך הטוב והרע, שיכולים להיות תמיד אחוזים בעקב המעשים בקשרים קבועים וקיימים. כן, על מה בעצם הוא אמר פה? כן, כי לכאורה גם השאלה הזאת משפיעה על השכר והעונש. אם אי אפשר לעשות שום דבר, הכל מוכרח, הכל מוכתב מראש, אז מה יש לתת שכר? מה יש לתת עונש? אז הוא אומר כמה שברור שבמעשה אדם יכול להתערב, יכול לעשות ולהשפיע גם כן לשכר ועונש. וגם הדילוגים הפתאומיים, הכוונה אולי, פתאום אנחנו רואים שחלו דברים לא צפויים, ושינוי שלא אמורה להיות בברירת המחדל הנראית לעין. לפי כל הצורך להם לשכלול החומרי והרוחני, גם הם יכולים להיות מסודרים במערכה קבועה אלוהית בחוקי אמת וצדק.
יכול להיות שגם פתאום הוא מחליט שבתקופה מסוימת פתאום מגלים את הדבר הזה שנקרא אינטרנט. פתאום, זה משהו, אני לא יודע איך גילו אותו, מי גילה את זה, איך זה בדיוק, צריך לחקור את זה פעם אחת. פתאום זה הפך את העולם באיזה משהו. עכשיו, גם זה היה ברירת מחדל. זה היה חוקי, אפשר לראות את זה, כן? זה יכול להיות שזה פתאום לפי חוק הטבע, שבשנת תש, לא יודע בדיוק מה, יתגלה מה שנקרא גלי רדיו, ואחר כך לא יודע בדיוק כל מיני דברים. אמנם, העין הבוחנת רואה שני הצדדים שקולים. לפעמים אנחנו רואים קשר הסיבות מסבבים ומכריחים עלילות חברותיות. ולפעמים איננו רואים גם כן עקבות רצון חופשי, פועל ומנצח. יש אירועים שקרו, זאת אומרת, זה היה ברור שזה יקרה. נכון? מה שקרה בשמחת תורה, זה היה ברור שזה יקרה. אחרי שהפקרת את כל מה שהיה בשטח, ועשית ככה וככה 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 וככה, אז מה אתה רוצה שיקרה? שלא יעלו על הגדרות. אבל זה גם קשור לרצון חופשי, פועל ומנצח, כי יכולנו למנוע את זה אם היינו רוצים. והדרך, וגם הם היו יכולים להימנע, והדרך היותר מהירה היא הדרך של התרחבות המציאות. בין הרוחנית, בין החומרית לכל צדדיה. מה גדלו מעשיך השם? מה זה התרחבות המציאות? איך הוא נראה לי להסביר? על כן, כל העלילות הן מצויות. וכל הכוחות משתתפים להנהגת כלל המציאות בחוכמת יוצר כל ברוך הוא, הכל יכול לחוללם יחד. הרחבת המציאות הכוונה, אם אני מבין נכון, שיש במציאות גם דברים מוכרחים, וגם דברים אפשריים, גם דברים של רצון חופשי. רחבה היא ממשלת הסיבות המכריחות. ראיתם פעם את הממשלה הזאת? ממשלת סיבות מכריחות. ממשלת סיבות מכריחות, כשאתה רוצה ליצור קואליציה, אתה לא רוצה לשבת איתו, אין לך ברירה. מה אתה עושה? אז זה ממשלת סיבות מכריחות. אבל פה בהקשר שלנו, מה זאת אומרת רחבה היא ממשלת הסיבות המכריחות? באמת, שהכוח הוא מושל על העולם בצורה של סיבות מכריחות, זה באמת משהו רחב. העולם, יש לו את החוקים שלו. ובדרך כלל, ברירת המחדל היא יותר מאשר הפחות ברירת המחדל. ורחבה היא גם כן ממשלת החופש, ישראל חופשית. ממשלת החופש, שהיא גם כן כוח אדיר ונערץ. אז יש ממשלת הסיבות המכריחות, ויש ממשלת החופש, נותנים לך חופש פעולה פה בעולם הזה, שניהם רחבים, ונאמנים הם בהתלכדם יחד לפעול למטרה הכללית העולמית. מה המטרה הכללית העולמית? עולם חסד ייבנה, ובחסד באמת יוכן כיסא. אז יש גם את זה וגם את זה. המקומות שבהם תהיה הסקירה, עכשיו, מתי אנחנו נגיד שהדבר מוכרח? מתי נגיד שהדבר נעשה עם רצון חופשי? אז אני כבר אתן לכם פה הקדמה קלה, ויגיד שיש דברים חשובים יותר ויש דברים חשובים פחות בעולם. אמרנו שאין סתירה. אמרנו שההכרח הוא פשוט נמצא בכל מקום שהרצון לא פועל. נכון, אבל איפה יותר עובד העניין ההכרחי, ואיפה יותר אנחנו מוצאים את העניין ההתערבות החופשית של הבן אדם, אוקיי? איפה ברירת המחדל הזאת יותר שולטת ואיפה הזאת יותר שולטת. אז הוא יגיד, יש פה בעולם מה שנקרא, הוא קורא לזה אמצעי ותכלית. התכלית זה הדברים המרכזיים, החשובים, יש את הדברים האמצעיים, איך זה יקרה, אוקיי? עכשיו, איפה אנחנו נגיד שיש יותר מקום להכרח, איפה מקום שנגיד יותר מקום לחופש. באמצעי ובתכלית. יש יותר מקום לחופש, יותר מקום להכרח. מה תחילה התכלית? התכלית היא צריכה להיות עם הכרח או עם חופש? הכרח. הכרח. למה? כי ככה הוא רוצה להביא את העולם לתכליתו. בעיטה דווקא החישנה זה מורה שיש... זה יגיע לשם בכל מקרה, או בעיטה או החישנה. זה היה הכרח, אוקיי. זאת אומרת, אתה אומר, הסוף ידוע, הווייז אומר לך, לשם צריך להגיע. למה? תבחר מסלול. אז איזה מסלול, זה לא כזה משנה. אז פעם, תבחר פה, נותנים לך לשחק, להרגיש כאילו אתה מחליט לפחות על הנושא. אתה צריך להגיע ליעד ההוא. אז גם כאן, הרקוק יגיד את זה במילים קצת יותר שלו. המקומות שבהם תהיה הסקירה בשורה 3, המקומות שבהם תהיה הסקירה נופלת על ההכרח או על החופש והבחירה, יחולקו לפי מערכות הדברים התכליתיים והאמצעיים. האמצעיים זה לא שהם באמצע, אלא שבאמצעותם נעשים דברים. אז יש את הדבר התכליתי שהוא הסופי, התכלס, והאמצעי זה הדרך. הנפוצים בכלל החיים, שגם כן אי אפשר להסב עין מהם, אף על פי שאי אפשר לקבוע במסמרים בפרטיותם.
זאת אומרת, אתה לא כל דבר אתה יכול להחליט האם הוא תכליתי או האם הוא אמצעי. קשה להחליט מה אמצעי ומה תכליתי, כי מה שהוא אמצעי הוא לפעמים תכליתי מצד אחר, ומשהו מצד אחר תכליתי יהיה מובן בתור אמצעי במערכה אחרת. מכל מקום הסידור הכללי מתחלקים. אתם רוצים להביא לי דוגמה על משהו שהוא נראה אמצעי, אבל יכול להיות שהוא תכליתי, או להפך? בניין מדינת ישראל. הופה. מדינת ישראל, איסור כניסה שם בעולם, זה אמצעי או תכלית? אוקיי, מה אתה אומר? זה גם וגם. כאילו מצד אחד שזה עניין עצמי, מצד שני זה רק... שישמעו אותך כל הצופים בבית. מצד אחד יש בזה עניין עצמי, מצד שני זה רק היחידה של גילוי שם השם בעולם. המושג של מדינה. מה התכליתי שבזה? התכלית זה גילוי שם השם בעולם. השאלה אם זה חייב להיות בדרך של מדינה, של מלכות וכולי. כלומר, לא בהכרח שחייבים מדינה. מלכות, דיקטטורה. אוקיי, אז בואו אנחנו נאמר שמדינת ישראל היא יותר תכליתית בעצם, יותר קרובה, שוב, ברור שבסופו של דבר התכלית שכל העולם יקרא בשם השם ותופיע שכינתו בעולם וכולם יהיו דבקים בו יתברך וכו'. אבל יש גם כמה תכליות ביניים. אז ברור שמדינת ישראל איסור כניסה השם בעולם זה דבר שהוא תכלית נשגבה, אבל זה רק שמדינת ישראל קוראת בשם השם בעולם, נכון? מדינת ישראל איסור כניסה השם בעולם, מה המשך? שכל חפצה הוא שיהיה שם אחד ושמו אחד, אבל מדינת ישראל שכרגע אין חפצה שיהיה שם אחד ושמו אחד, זה גם תכלית מסוים. אז זה אמצעי לקראת המטרה של התכלית הגדולה של מדינת ישראל, אבל מצד שני זה גם תכלית, כי יש קיבוץ גלויות, ועכשיו אנחנו כבר גם לא יכולים להפריח את השממה, ויכולים להגן על עצמנו, אז מצד אחד זה אמצעי, מצד שני זה תכלית, אוקיי? אז לכן קשה להחליט על כל דבר אם הוא אמצעי או תכלית, אבל באופן כללי אנחנו כן יכולים לדעת שיש דברים שיותר תכליתיים, יש יותר אמצעיים, בסדר? איך לכבוש את עזה? לא נראה לי שיש דרך, משנה איך בדיוק. משנה כמה שפחות נפגעים, אבל אם זה יהיה מהשמיים או מלמטה, העיקר שנכבוש, מה זה משנה? אחרי שנכבוש, השאלה מה נעשה שם? אז יש אמצעי אחד, תכלית אחת לכבוש, וזה רק תכלית, אמצעי למטרה יותר גדולה, שיתיישבו שם יהודים, שומרי תורה ומצוות, שיקדשו שם שמיים. קיצור, ככה הכל הולך ומתקדם. וידענו שישנם דברים אמצעיים ותכליתיים. האמצעיים אינם עושים חותם מיוחד על המציאות הכללית הקבועה מצד עצמם. לא משנה בדיוק איך זה קרה. זה הטעות של הפוליטיקאים. אה? זה הטעות של הפוליטיקאים, רואים את זה בתור תכלית למוטט את שלטון החמאס. זה התכלית, במקום לראות את זה כאמצעי לתכלית שלהם. נכון. אוקיי, הפוליטיקאים גם חושבים שהתכלית זה שהם יעשו את הדברים. שוכחים שגם הם אמצעי. זה לא משנה אם אתה תעשה את זה, מישהו אחר יעשה את זה. אז נתחיל לשם. לא כל הפוליטיקאים אגב. הפוליטיקאים שעובדים של שמיים. אומרים באופן כללי. אז הפוליטיקאי הוא אמצעי. האמצעים אינם עושים חותם מיוחד על המציאות הכללית הקבועה מצד עצמם. בדיוק שם אני קורא את הספר מלחמת אוסלו. שם בספר מלחמת אוסלו. אני חושב שכל הזמן בחלום שלהם על השלום, אז בין רבין לפרס, כל הזמן היה חילוקי דעות, מי יקבל את הקרדיט. מי יצטלם עם ערפאת אוחז את היד, מי יקבל את פרס נובל לשלום. מה שהיה חשוב להם לא פחות מהחלום בלהות שלהם, זה מי יקבל את הקרדיט. אוקיי, אז זה הערת אגב. שהעיקר הוא מה שיהיו מסבבים. האמצעי, לא משנה מה, השאלה מה אתה סובבת בסוף. והתכליתיים עושים רושם עצמי על הכלל. התכליתי, זה העניין. חוגגים יום העצמאות כבר 76 שנה, כי זה סימן שזה תכליתי. אוקיי? תכלית מסוימת. על כן האמצעים מתייחסים לכוח החופש, והם מרובים בגוונים שונים. ואם לא יפעל אמצעי אחד הדבר התכליתי, יפעלהו אמצעי אחר. מה זה משנה איך? העיקר שבסוף זה יקרה. והתכליתיים נעוצים יותר בכוח ההכרח. בסוף צריך לכבוש ולעלות לארץ ישראל. נחמה שפוכה הם לא חליכים. הטוב והרע, טוב ורע זה משהו תכליתי או אמצעי? על הטוב אין לנו שאלה, נכון? טוב הוא תכליתי. הרע הוא תכליתי או אמצעי? אמצעי. אמצעי. אמצעי, למה רע אמצעי? רע הוא כיסא לטוב. איך? הרע הוא כיסא לטוב. כיסא לטוב. ככה בחסידות נאמר. מה זה אומר שהרע הוא כיסא לטוב? אמצעי של אדום יושב עליהם? למוטב. למוטב. לא מוטב. המטרה שלו אז זה פה הרב קוק מחדש שרע הוא גם כן תכליתי, וזה צריך אולי להבין את זה באיזה משפט. הטוב והרע נמצא גם כן בסדר הדברים התכליתיים. מה פתאום? מפני שמובן הרע
איננו כי אם ייחוסי וחלקי. אבל בכלל המציאות, וירא אלוהים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. מה זה אומר? מודה שלא לגמרי הבנתי את זה עד הסוף. הרי לכאורה דווקא זה הוכחה שהרע הוא רק אמצעי ולא תכליתי. זה כל זה חיסרון בה, זה בדיוק הכורח נעשה לראות כאילו הכל זה, אין מדרגות, אין דברים, יש לו ימים רגילים וימים טובים וזה וזה, יש איזה מדרגות במציאות, הרע הוא כאילו, גם החיסרון הוא צד הכרחי של הטוב, כי אחרת לא היה לא הכרח ולא, כאילו לא טוב ולא פחות טוב. אבל למה הוא תכליתי? כי אחרת אין טוב, אין לך מושג של פלוס ומינוס, אם אין לך את המינוס. זאת אומרת, כדי שהצדיקים יקבלו שכר גדול, אני צריך שהרשעים יקבלו שכר יותר נמוך, ואז תוכל, בזה יהיה ניכר שהצדיקים יקבלו שכר גדול. בעצם מה שקצת רמח"לי כזה, הרמח"ל בכל הדעת גבולות שלו, שאנחנו עושים כל הצרות והרוע בעולם, זה שאלה שעוסק דעת גבולות, זה שאלה שהסיקה את הרמח"ל. בסופו של דבר זה בשביל לבוא אל הנהגת האיחוד. רק אחרי שתראה את כל הרע, אחרי רע, תוכל לראות כמה השם הוא טוב. זה קצת משהו מהפכני וצריך ללמוד אותו באריכות. אבל הוא מבין פה שגם הרע, בסופו של דבר, הוא כן דבר טוב. גם דברים רעים ונקמה ברשעים, היא לא רק כדי שלא יעשו פעם הבאה דברים רעים. יש ערך בנקמה, גדולה נקמה, הייתה משתי אותיות. אז יש משהו גם במובן הרע, אני לא לגמרי מבין את זה עד הסוף, אז אני לא מעריך יותר ממה שאני יכול לדעת. והם אומנם חומר להטוב והרע הפרטי שממנו ייבנה הצדק והרשע. טוב, עכשיו קודם מגיע לנו לפסקה של הגמרא, ואנחנו נבין היטב מה קרה, מה היה בגמרא, מה הייתה הבעיה. ראוי זה ליפול בששת ימי בראשית, אבל גלגלו על ידי זכאי או על ידי חייב, מגלגלים על ידי חייב. מה בעצם אומרים לנו? הראוי ליפול בששת ימי בראשית זה התכלית. בסופו של דבר נקבע שהוא היה צריך ליפול. איך הוא ייפול? על ידי פלויני, על ידי אלמויני, ברירה חופשית, זה כל עובד שנים ייפול, כמובן לא היה כל כך אכפת לו מי יפיל אותו. אלא מה? גלגל את זה על ידי חייב. אוקיי, תכף נראה את הכוונה בזה. אבל את המסקנה הסופית, הכרוך הוא יקבע. איך זה יקרה ומה יהיה האמצעי, זה נתון היה, זה היה יכול לקרות על ידי כל מיני אנשים אחרים גם. ראוי זה שיפול מששת ימי בראשית. חלק גדול ממערכת המעשים הם נעוצים בקשר של הסידור הקיים מחוכמת אדון כל ברוך הוא. ואם החלק של החופש המעשי מצטרף בזה, לא, יש ערך מיוחד פרטי, רק מצד חלק האמצעות שיש במאורע הזה. אבל מצד החלק התכליתי, כבר הסדר מוכן. אוקיי? אז הכוחו ידע מה יקרה, נתן הבן אדם להתערב בחלק האמצעי של האירוע. אומנם מגלגלים זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חייב. מה זאת אומרת הגלגול? גלגול זה האמצעי, האמצעות של המסבבים את הדברים הרשמיים, בהם נעוץ כוח החפץ הגמור, הנכלל בכוחות המציאות, שלא לחסר ממנה את מושגי המוסר והרשע והצדק. למה אותו בן אדם היה ראוי ליפול מששת ימי בראשית, לפני שהוא נברא? הגמרא אומרת שגלגלו חובה על ידי חייו. זאת אומרת, אותו אחד שהיה ראוי ליפול, באמת הגיע לו איזה חובה, בן אדם עשה כאן כל מיני חטאים, כל מיני דברים, כל מיני רעות לעולם. מה שכאן שהראוי היה ליפול, כך הוא קבע בחוקים, שכל האנשים שיעברו על עבירות X, Y, Z, ויפלו נפילה מוסרית כזאת ואחרת, ראוי בסופו של דבר שמישהו ידאג להפיל אותם. זה הכוונה ראוי, לא שעוד לפני שהוא חטא, על הקדוש הוא כבר אמר הוא צריך ליפול. ראוי היה זה, כן, שאחרי שהוא יגיע למצב שהוא חובה, אז הוא בסופו של דבר צריך ליפול. איך הוא ייפול? נמצא אמצעי, אל תדאג, יהיה מישהו בסופו של דבר שיקח על עצמו את הפעולה הזאת. מה הכוונה מצד החלק התכליתי כבר הסדר מוכן? הסדר מוכן, הוא חייב ליפול, כן. בגלל שהוא צריך ליפול. בגלל שהוא בעל חובה, כן? בגלל שעשה מילא את צעתו, בסדר? הוא ראוי להיענש, אז הוא חייב לקבל את העונש. זה היה תכלית. כלומר, העונש שלו נהיה תכלית. אבל שוב, למה הדגש בגברא? למה הוא ראוי ליפול משני כי בראשית? הוא- כתוב זה. כי הוא חייב, הוא חייב. למה הוא חייב? ראוי זה. ראוי זה, הכוונה, באמת, אנשים שעברו על כל מה שהוא עשה, כל רשימת מכולת של דברים לא טובים שהוא עשה, אז הוא צריך ליפול, הוא חייב. גזר דינו נקבע, אוקיי? אבל שוב, זה לגמרי, ראוי זה ליפול משני בראשית, זה לא ש... זה לא הוא, זה ראויים אותו אחד שעבר מדרגה רוחנית, זה מישהו כללי, זה כל מיני אנשים כאלה, זה לא הוא ספציפי, נכון, זה לכן זה לא נכון לנסח את זה כזה. ראוי זה. לכן ראוי זה לא ניסוח נכון. לא, לא. ראויים, כך וכך.
הוא לומד לשון, אני יודע. לא, זה אחד הניסוח, איך צריך לא, לכתוב במילים. גם אם היית כותב הוא, או גם זה. גם לא הוא, לכתוב בצורה כללית, הם. לכתוב בצורה כללית. האדם הזה, במצב הנוכחי שלו כיום, אוקיי? לפי תעודת הערכה שהוא קיבל, ורואים, מסתכלים על הנתונים שלו, ראוי שבן אדם כזה ייפול. זה הכוונה. הוא ראוי זה ליפול, מששת ימי בראשית. מששת ימי בראשית ידעת, וכולנו ידענו שאם אתה תגיע לאיפה אתה תגיע, מגיע לך גזר דין נפילה מגג. אוקיי? אבל מי יפיל אותך זה כבר שאלה אחרת. בגלל שכבר נחבא המזגן, זה סימן שאתם רוצים להזדרז, אז זה תכלית האמצעי שמכוונים לנו את המזגן. הנכלל וכל העלילות הגדולות המסובבות מהם ועל ידם באין שום גירעון, כי כל אשר יעשה אלוהים הוא יהיה לעולם, עליו אין להוסיף וממנו אין לגרוע, ואלוהים עשה שיגררו מלפניו, וזה בעצם ההכרח שאמור להגיע בסוף לנפילה שלו. וההכרה מחברת את מושג המשפט הקבוע, הבריאות מחדל, עם מושג החופש, להתאימם עם העוז והמשפט המלא את כל היקום כאלוקים שופט צדיק, היא הבחירה הכמוסה הגלויה רק ליוצר כל במקור החוכמה האלוקית. זאת אומרת, מה הכוח הוא נותן לנו להתערב, ובמה הוא לא נותן לנו להתערב, זה רק הוא יודע. אנחנו צריכים לעשות את כל ההשתדלות שלנו לנסות להתערב. אם נצליח, נצליח, לא נצליח, סימן שזה הכוח הוא קבע שאין מה לעשות. גם הייתה ראויה להתפשט, במלוא חופשתה, הייתה קובעת חותם אחר על המציאות, ואתם היינו כולנו יודעים מה אנחנו יכולים לעשות או לא, המציאות הייתה נראית אחרת. אומנם העצה העליונה קבעה את תחומיה, כמה תצא אל הפועל במלוא מובנה, וכמה תישאר בידיעה עלומה, ותסובב בסיבות של חוקים מכריחים. והידיעה כוללת כל, והבחירה החופשית בפועל המעשי מתלכדות בין הדברים האמצעיים והתכליתיים, ומתמזגות מזוג חלקי, בכל נושא ועניין לפי ערך מקומו, בידיעה הגנוזה ובחירה הגלויה. כן, הידיעה הגנוזה, הכוונה שאנחנו יודע, בגניזה הוא יודע כל מה שהולך להיות. הבחירה הגלויה זה מה שאנחנו יכולים לעשות לפי מה שאנחנו מסוגלים, ולפי ערך שעתן ביחס אמצעי ותכלית. ואין לך אדם שאין לו שעה, ואין לך דבר שאין לו מקום. השעה מכוונת בערכה מששת ימי בראשית, מתחברת במקומה מיוחד לה, כי יפול הנופל ממנו, לגלגל זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חייו. גדול לאדוני וכל את אותו מספר, איפה למה להסביר קצת יותר, אבל הבנו את העיקרון שיש לנו יכולת להתערב במציאות. אומנם קבע חוקים, קבע כללים, אבל נתן לבן אדם יכולת, ואין שום מניעה ואין שום כל השתדלות, כל השפעה, יש לנו יכולת לשנות את המציאות. אז יהי רצון שנשנה את המציאות לטובה, ועולם חסד ימנה אמן ואמן.